פרק ט"ז. ודוד עבר מעט מהראש, והנה ציוון נער מפיבושת לקראתו, וצמד חמורים חבושים, ועליהם 200 לחם ומאה צימוקים ומאה קיץ ונבל יין. ויאמר המלך אל ציווה, מה אלה לך? ויאמר ציווה, החמורים לבית המלך לרכוב, והלחם והקיץ לאכול הנערים, והיין לשתות היעף במדבר. ויאמר המלך, ואיה בן אדונך. ויאמר ציווה אל המלך, הנה יושב בירושלים, כי אמר, היום ישיבו לי בית ישראל את ממלכות אבי. ויאמר המלך לציווה, הנה לך כל אשר למפיבושת. ויאמר ציווה, השתחוויתי, אמצא חן בעיניך, אדוני המלך. ובא המלך דוד עם עד בחורים, והנה משם איש יוצא ממשפחת בית שאול, ושמו שמעי בן גרה, יוצא יצא ומקלל. ויסקל באבנים את דוד ואת כל עבדי המלך דוד, וכל העם וכל הגיבורים מימינו ומשמאלו. וכה אמר שמעי בקללו, צא, צא איש הדמים ואיש הבליעל. השיב עליך אדוני כל דמי בית שאול אשר מלכת תחתיו. וייתן אדוני את המלוכה ביד אבשלום בניך, והנך ברעתך, כי איש דמים אתה. ויאמר אבישי בן צרויה אל המלך, למה יקלל הכלב המת הזה את אדוני המלך? אעברנה ואסירה את ראשו. ויאמר המלך, מה לי ולכם בני צרויה? כה יקלל, כי אדוני אמר לו, כלל את דוד. ומי יאמר, מדוע עשית כן? ויאמר דוד אל אבישי ואל כל עבדיו, הנה בני אשר יצא ממעי מבקשת נפשי, ואף כי עתה בן הימיני, הניחו לו ויקלל, כי אמר לו אדוני, אולי יראה אדוני בעיני, והשיב אדוני לי טובה, תחת כללתו היום הזה. וילך דוד ואנשיו בדרך, ושמעי הולך בצלע ההר לעומתו, הלוך ויקלל, ויסקל באבנים לעומתו, ועיפר בעפר. ויבוא המלך וכל העם אשר איתו עייפים, וינפש שם, ואף שלום וכל העם איש ישראל באו ירושלים, ואחיתופל איתו. ויהי כאשר בא חושי הארכי רעי דוד אל אבשלום, ויאמר חושי אל אבשלום, יחי המלך, יחי המלך. ויאמר אבשלום אל חושי, זה חסדך את רעיך, למה לא הלכת את רעיך? ויאמר חושי אל אבשלום, לא, כי אשר בחר אדוני והעם הזה וכל איש ישראל, לא אהיה ואיתו אשב. והשנית, למי אני אעבוד, הלא לפני בנו, כאשר עבדתי לפני אביך, כן אהיה לפניך. ויאמר אבשלום אל אחיתופל, הבו לכם עצה מה נעשה. ויאמר אחיתופל אל אבשלום, בוא אל פלגשי אביך, אשר הניח לשמור הבית, ושמע כל ישראל כי נבאשת את אביך, וחזקו ידי כל אשר איתך. ויתו לאבשלום האוהל על הגג, ויבוא אבשלום אל פלגשי אביו לעיני כל ישראל. ועצת אחיתופל אשר יעץ בימים ההם,
כאשר ישאל איש בדבר האלוהים, כן כל עצת אחיתופל, גם לדוד, גם לאבשלום.